שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בתוכנית נוספת של אחד על אחד. כמו תמיד נמצא איתי באולפן חברי מושיקו שטרן. שלום מושיקו. שלום הרב אהרון. מה שלומך? השתבח שמו, שלומך אתה. בסדר, אפשר להתחיל לעבוד. אפשר להתחיל לעבוד. מה נעשה? פרק? מספר? חמש, שש. חמש לדעתי? חמש? כן, כן. אנחנו התחלנו מאמת. אמת הייתה, כן. אחר כך עברנו לתח, כבר תזכיר לי, זהו, אנחנו מתחילים זריזות? לא, כן. אמת, זריזות, חריצות. כבוד. כבוד. ועכשיו אנחנו? אחרי שיש כבוד, אפשר לנוח. אפשר לנוח. אנחנו נדבר על מנוחה היום. מה זה אומר? מה שאנחנו עושים פה. ככה נחים? נחים. השאלה למה זה חשוב? כן. למה כל כך חשוב לנוח? יש לי שאלה אליך. בפרק הקודם דיברנו על החשיבות של המילים, של הבנת המילים. חריצות, זריזות. נכון. מה ההבדל בין מנוחה לשלווה? נשמע לי אותו דבר. אותו דבר? כן. אבל אתה מסכים שזה מדובר בשתי מילים? כנראה שכן. אז אם בלשון הקודש יש שתי מילים לאותו דבר, אז או שמילה אחת מיותרת. או שזה לא אותו דבר. או שזה לא אותו דבר. נכון? בדיוק. כידוע. נכון. יש הבדל עצום בין שלווה לבין מנוחה. אבל כדי להבין את זה, אנחנו רוצים לעשות סיבוב קטן. המטרה שלנו, קודם כל, אנחנו מתחילים, זה אם הבנו למה אמת חשובה כל כך לאדם שמבקש שלמות, כי הרי אנחנו עוסקים ביוד ג' הכללים של רבי ישראל מסלנט, אנחנו יודעים למה אמת זה דבר חשוב. למדנו גם זריזות למה היא חשובה, וגם החריצות, ומדוע יש לכבד כל אדם, ואיך זה קשור לשלמות האדם. Mm-hmm. המטרה שלנו זה להבין למה המידה הזאת, מנוחה, תכונת האופי הזאת, מנוחה, למה היא כל כך חשובה בדרך אל השלמות? קודם כל מנוחה זה לא שם, זה שם עצם, זה לא פעולה, זאת אומרת במקרה הזה אנחנו מדברים על משהו שהוא כאילו, אם אתם תקורא לזה מידה, זה בעצם משהו שצריך להשיג אותו, להשיג מנוחה. כן. זה ממש נשמע כמו שלווה. נכון. אז בוא נראה מה ההבדל. אז ככה. קודם כל, נחזור להתחלה. טוב. לא פעם דיברנו בינינו, ונראה לי שהסכמנו על זה, שאנחנו עסוקים כל החיים במרוץ מטורף אחר מילוי החסרונות שלנו. כי אנחנו מבקשי תענוג, מבקשי עושר, מבקשי רוגע. וכשאדם נמצא בחיסרון ללא מילוי, הוא במצוקה נוראה. וכדי להשתחרר מהמצוקה הזאת, או כדי לזכות לעושר הנכסף, אנחנו רצים כל החיים אחר מילוי החסרונות שלנו. מסכים? האם אתה מסכים? מתח. יופי. כל עוד החסרונות לא מתמלאים, האדם לא רגוע. נכון. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים שהאדם הוא קופסה של רצון, שעסוקה כל הזמן בלמלא את עצמה, אנחנו בעצם יכולים לצפות שהאדם הזה לא יהיה רגוע. לעולם. כי אם התענוג הוא השאיפה, הוא המטרה, כל עוד חסרונותיי לא מתמלאים, איך אני יכול לשבת בשקט? נכון. וכיוון שכשחסרונות לא מתמלאים זו מצוקה, וככל שהמצב הזה מתמשך, המצוקה גוברת, נמצא שהאדם כל חייו עסוק במרוץ מתמיד אחר מילוי החסרונות. מסכים. מתי האדם יושב? נח. בפנסיה, לא? איך אומרים את זה? שמה הוא לא יושב, מושיבים אותו. מתי האדם נח? שיש לו מילוי. כשהוא גומר לאכול. אוקיי. נכון? כשהוא סיים את העבודה, כשהמילוי התקבל, הוא רגוע. כן. זאת אומרת, המנוחה לכאורה, זה מצב רגשי, שבא לידי ביטוי כאשר האדם חש שחסרונותיו מלאים. כי כל עוד הם לא מלאים, הוא טרוד בלהשיג אותם. לכן זה גם השורש של נוחות, נוח. יכול להיות. יכול להיות. יפה. אבל הנקודה היא שאם האדם רוצה לזכות למנוחה, ואם מנוחתו של האדם תלויה במילוי חסרונותיו, נשאר לנו לשאול רק שאלה אחת. האם מילוי חסרונותיו של האדם נתון בידו? כי אם לא,
אין לך כף הקלע גדולה מזאת. כי לא תגיע למנוחה. כי אף פעם לא תוכל לנוח. כן. כי אתה צריך למלא את החסרונות, וזה לא תלוי בך. אני רוצה להקריא לך, התקתי לך פה קטע, שמופיע בספר של הסבא מנוברדוק. אוקיי. שהיה לו סוג של מצלמת רנטגן לנפש האדם, והיא מאוד מדויקת המצלמה הזאת, ולא תמיד נעים לראות מה שהיא מראה. וואה. אז בוא נקרא. טוב. כי האדם מוטעה מאוד באופני תיקון מצבו, שלפי דעתו וחשבונו נראה לו, שרק בעת שישיג כל ההצטרכות שלו ומאוויי ליבו, אז ירווח לו. זה בעצם תמצית של מה שאמרנו עד עכשיו. נכון. ואז ימצא מנוחה בנפשו וישתחרר מכל הדאגות והרצונות שאינם מניחים לו לישון. זאת אומרת, אנחנו חושבים שהמנוחה תבוא כשנמלא את חסרונותינו. אוקיי. אבל זהו טעות מוחלט. כי לא ההשגה מזביע את הלב, אלא רק אם לא ירצה מה שרוצה. לא ירצה מה שרוצה. נכון. לוותר. רק זה יסביע את ליבו. Okay. וכל זמן שלא יכול לפסוק את הרצון שלא ירצה, אין רפואה למכתו. זאת אומרת, בא בן אדם, אומר, אני רוצה להיות מאושר. אנחנו שואלים אותו, מאושר זה יפה. מה השאיפות שלך? מה החסרונות שלך שאתה מבקש למלא? אז הוא אומר, כך וכך וכך וכך. ואז אתה תהיה מאושר. אז תהיה במנוחה. אומר, כן, בטח, מה, יש לי את כל זה, מה, אני נוסע לחול. אז אנחנו אומרים לו, אתה טועה אדוני, גם אם תמלא את כל החסרונות האלה, לא תהיה מאושר, ולכן אם אתה רוצה להיות מאושר, תפסיק לרצות למלא את החסרונות האלה. אבל ערב שאני אדרוש ממני הוא שאל, לא לרצות את מה שאני רוצה, אבל אם אני רוצה, איך אני יכול לא לרצות את מה שאני רוצה? אם אני לא רוצה את מה שאני רוצה, אז אני כבר לא רוצה, ואם אני לא רוצה, אז אין לי כלום. נוסחה מתמטית הבאת פה. אני לא חזק מתמטיקה. הוא אומר כאן דבר מדהים. לא בטוח שאנחנו מסכימים, אבל הוא אומר, אין לך דרך, אם אתה מאמין, שהדרך שלך אל המנוחה הנכספת תלויה במילוי צרכיך, כדאי שתשתחרר מהמחשבה המוטעת הזאת כמה שיותר מהר, כי הדרך היחידה להגיע למנוחה זה לא לרצות את מה שאתה רוצה, ולא לרצות ולמלא את מה שאתה רוצה. אז בעצם במילים אחרות, הדרך המנוחה למנוחה, הדרך היחידה למנוחה היא לנוח. רגע. לכאורה. איך נחים? נחים. נחים. אבל הוא אומר גם ככה, הוא גם מסביר לנו למה. כן. הוא אומר שיש הבדל עצום בין שלווה למנוחה. שלווה זה מה שאמרנו. אני התאתי אותך. אמרנו, מנוחה זה כשכל... זה שלווה. השלווה זה כשהכל מלא. כשהים חלק. אז הוא שלב. כשהכל מלא, אני שלב. ושלווה אין בעולם, כך כותב הסבא מנוברדוק, הוא מסביר גם למה. אומר הסבא לבן אדם, לנו. כן. אתם חושבים, מושיקו ואהרון, שאם תמלאו את החסרונות שלכם, תהיו מאושרים? אתה יודע מה? נניח. בואו נבדוק מה חסר לכם. בואו נבדוק כמה חלקים של הפאזל צריכים להתחבר בו זמנית, כדי שתוכלו להגיע אל השלווה שלכם. אז תראה מה הוא עושה כאן רשימה. והוא דווקא מאוד מתחשב, צנוע. אוקיי. שלווה נקרא בעת שלא יחסר לו שום דבר. מה זה לא יחסר לו שום דבר? כדאי שתרשום. מפני שיש לו כל מה שרוצה. ומוכן אצלו כל מה שהוא צריך. זאת אומרת, המקרר מלא. ואינו צריך לדאוג לכלום. זאת אומרת, כל החסרונות שלו מלאים. יש לו דירה, נכון? כן. דירה נאה, וכל ההצטרכות הגשמיות, זאת אומרת, משכורת קבועה, כן. דירה משולמת. יש לו מאות מזומנים לעת מצו. זאת אומרת, לא מספיק שיש לו כדי צורכו, הוא צריך גם כסף בצד. נזיל. למה? אם תבוא עסקה. כן. אם תבוא עסקה ואני אין לי כסף בצד, כן. אז אני אוכל את ליבי, למה לא עשיתי? לא עשיתי? צריך גם כסף בצד. אוקיי. והמסחר שלו הולך קשוע. כלומר, העסק שמכניס לו את המשכורת,
עובד. כן. וכל הקניינים שלו, כל הנכסים שיש לו, עומדים תחת שמירה גדולה, כי אם אף אחד לא שומר לו על העסק, יכולים לשים לו רימון בעסק. כן. נכון? ואין לו שונאים שיבקשו נקמתו. זאת אומרת, אף אחד לא מחכה לו בשום מקום. ואת שלום בעולם, כי אם יש מלחמה, הכל רועד. כן. ומצב בריאותו? בטוב. בטוב. כן. והמידות? כלומר, האישיות שלי, הדימוי העצמי שלי, מסביעות רצון. והוא נכבד. זאת אומרת, מכבדים אותו. כן. ודעתו מתקבלת בסביבה שלו. ומאן דאמר. ואין לו בן גילו אשר יקטין מעלתו. אין אף אחד דומה לו בשכונה שמתחרה איתו. ואינו משועבד לשום אדם. ובכל דבר שפונה מצליח, זה נקרא שלווה. אז אין דבר כזה. למה? לא מכיר. לא מכיר. כי כמעט כל הדברים שרשומים כאן לא תלויים לא בך ולא בי. נכון. אם יהיה שלום בעולם, או שהנכסים יהיו תחת שמירה, או שאף אחד לא יבקש נקמתו, או שלא יבוא פתאום איזה בן גילו ומזלו שיעורר את קנאתו. או שיהיה לו את כל זה ואז תבוא קורונה. גם זה אפשר, זה מצב בריאותו בטוב. זאת אומרת, אם אתה חושב שהשיטה הזאת, שמילוי החסרונות יביא לשלווה, זו השיטה הנכונה, תסתכל על העולם המערבי. מישהו נח? אנשים רודפים. וגם כשהם נחים, הם נוסעים לחול. למה הוא נוסע לחול? למלא עוד חיסרון. נכון. כי אם הוא לא צריך מלא חיסרון שיש בחול, אז הוא נשאר פה. נכון. אתה מציע למישהו בדיכאון, בוא ניסע לחול. מה יש שם? מה יש שם שאני אתאמץ כדי להגיע לשם? זאת אומרת, אם יש משהו שם שאין פה ואני נוסע עד שם, זה מראה כמה חסר לי מה שאני הולך למלא, שאני מוכן לנסוע 15 שעות בשביל זה. מדהים. אומר הסבא מנוברדוק, אתה רוצה שלווה או מנוחה. יש הבדל עצום בין שלווה לבין מנוחה. אגב, כל מה שהוא שם פה זה חומרי. בתוך המשוואה הזאת של השלווה. ודאי. לא, גם קצת מידות וגם כבוד וגם זה, זה לא כל כך חומרי. אתה יודע מה הוא אומר לנו כאן? הוא אומר לנו כאן שמעבר לעובדה שאין לנו שליטה על כל הדברים האלה, יש עוד משהו שגורם לנו לחוסר מנוחה משווע. למה אנחנו מבקשים שליטה, יציבות, קביעות? למה אנחנו מבקשים את זה? כי אנחנו רוצים למלא את החסרונות שלנו. כן. וכשלי יש שליטה, אם יש חסרון, אני ממלא אותו. נכון. יש לי במקרר, אני בשליטה, חסר, אני ממלא. נכון. אבל אם אני לא שולט על מה שיש במקרר, אין לי דרך. זה מייצר מתח עצום כל הזמן. וכיוון שכל החסרונות שמנינו, הם חסרונות שמילוים לא תלוי בנו, נמצא שכל עושרנו נתון בידי אחרים. בתקווה שכל האחרים יחברו יחד, ואז אנחנו נהיה מאושרים. אתה מכיר את המשפט הזה? אין מושלם בחיים. מדי. מה זה המשפט הזה? קיבלתי מילוי אחד שמצב בריאותו בטוב, אבל נכסיו לא תחת שמירה מעולה. המידות הם המסביעות רצון, אבל בן גילו אוכל מזלו. זאת אומרת, אין מושלם, כי הצירוף של כל הפרטים הנדרשים כדי להביא אותי לשלווה, הם בלתי אפשריים. נכון. אז איך אדם יכול להגיע למנוחה? זו השאלה. שאלה חזקה מאוד. אז מה אתה אומר? נדמה לי שאם אתה מבין קודם כל שלכל זה אתה לא יכול להגיע לבד, אז א', הדבר הראשון שאתה עושה, אתה מפסיק להסתכל על האחר. כי אם אתה מסתכל על האחר, אז תיקח את כל החבילה שלו, וכמו שאמרנו קודם, יכול להיות שיש לו את זה, אבל אין לו את זה. אבל גם אם אתה לא מסתכל על האחר, אתה רוצה כסף, אתה רוצה נכסים, אתה רוצה בריאות, אתה רוצה מידות טובות, אתה רוצה משפחה טובה, אתה רוצה כל כך הרבה דברים שבהם השלווה שלך תלויה. וזה קשה מאוד שכל הדברים יחברו למקום אחד. בוודאי. לכן אתה יכול למצוא אנשים שאומרים, זה הרע במיעוטו. נכון. זה מה יש. כל מיני משפטים של השלמה, תסתכל לחצי הכוס המלאה, תחשוב כן. חיובי. כן. מאיפה זה בא? זה בא מהריאליות, מהמציאותיות. אין אפשרות כזאת. אומר הסבא, עליו השלום, יש אפשרות כזאת. אם לא תרצה מה שאתה רוצה.
אתה רוצה לנתח איתי את המשפט הזה רגע? כן. מה זה לא לרצות מה שאני רוצה? אם אני לא רוצה מה שאני רוצה... אז אין לי רצון. אין לי רצון. אם אין לי רצון, אין לי עונג. מי שאין לו עונג, אין לו חיים. נכון. אז מה, להיות מדוכא? לא. הוא אומר, אתה זקוק למנוחה, לא לשלווה. מה ההבדל בין שלווה למנוחה? מנסה להבין אותו איתך. בוא נראה. עדיין. תאר לעצמך שבן אדם עובר על כל הרשימה הזאת. כן. ויש מישהו בעולם שאומר לו, עליי. קבל. הכל, אני מטפל בהכל. אז כן תהיה שלווה. נכון. הבעיה היא שאין אחד כזה. חוץ מהקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו. אומר הסבא מנוברדוק, אם אתה רוצה שלווה, אתה זקוק למידת הביטחון. כי מהו הביטחון, אומר רבנו בחיי אבן פקודה עליו השלום בחובות הלבות בשער הביטחון? מנוחת נפש הבוטח. למה הבוטח נפשו נמצאת במנוחה? גם כשאין לו את כל המילוי. נכון. מי הוא הבוטח האמיתי? מי שבטוח שהשם ימלא את כל חסרונותיו? לא. אז מי הוא? מי שבטוח שמה שעושה השם עכשיו זה הדבר. יפה. אם הביטחון הוא לא השם עובד אצלי חס ושלום, אלא אם זה מה שקורה עכשיו, זה רצון השם וזה הטוב המוחלט, אז זה מה שאני אמור לרצות. ואם את זה אני רוצה, אני לא מבקש את המילוי. זה כגמול על האימו, זה כאילו סוג של הרגשה כזאת, כמו שהיינו ילדים קטנים, ויש אימא ואבא. הכל בסדר. לכן, רק בעזרת מידת הביטחון, אדם יכול לא לרצות מה שהוא רוצה. כאילו, אני רוצה, ואז השם אומר, לא, לא, זה לא טוב. אז לא. כן. אז אני לא רוצה מה שרציתי. אבל למה אני לא רוצה מה שרציתי? אבל, הבעיה היא שהוא לא אומר. אתה אמור להבין לבד שכרגע זה לא לך. נכון. ובשביל זה יש את החלק השני של מידת המנוחה. שעליה נדבר בהמשך. אבל אני מדבר קודם כל על על המכניקה של המידה כן. הזאת. איך זה עובד. כן. כשאני בוטח שכל מה שהשם עושה זה טוב, אני במנוחה. כי החסרונות שמתמלים, ואלה שלא מתמלים, טוב שאינם מתמלים. אז אני נמצא כל הזמן במצב של מילוי. אבל איפה ההתקדמות שלי? איפה השאיפות שלי? איפה הרצון שלי? אני משתדל. כן. אני ממשיך להשתדל. מה שאני הצלחתי למלא, מצוין. מה שלא הצלחתי למלא, לא מדאיג אותי, כי כך צריך להיות. זאת אומרת, הבוטח הוא לא אדם פסיבי. הוא לא נציב מלח. הוא מתאמץ מאוד. אז נשאר לו רצון. בוודאי. חכה, עוד לא סיימנו. אבל הדבר הראשון, כדי לזכות למנוחה, זה להכניס לחיים שלנו את הקדוש ברוך הוא ואת היותו טוב ומיטיב, ושאם זה כך, כך צריך להיות. זה דבר ראשון. אוקיי. דבר שני. המניפה של הצרכים שלנו מורכבת מהרבה מאוד חלקים. יש צרכים פיזיולוגיים, יש צרכים רגשיים, יש גם צרכים ערכיים. אתה יודע, אנטולי שרנסקי, אסיר ציון, בתחילת התקופה של הקורונה, אנשים ישבו הבית, צריכים לטפס על הקירות. נתן שרנסקי. נתן שרנסקי, כן. אז הוא עשה סרטון, ולימד אנשים חמישה דברים שעזרו לו. שם. שם, שהוא היה בבידוד קורונה כמה שנים. כן. צינוק קורונה. כן. והוא מדבר על זה לא בעצב, לא בצער, למרות שהיה לו קשה. הוא מדבר על זה בגבורה. אני לא מבין אותך. היית במצב שאין אדם בעולם המערבי שרוצה להיות בו. אתה מתגאה בזה? הוא אומר, כן. זה נכון שכשהייתי בצינוק, לא היו לו מאות מזומנים לעת מצו, המסחר לא הלך כשורה בכלל, הקניינים שלו היו תחת שמירה מעולה, אבל של הקומוניזם, היו לו שונאים שביקשו נקמתו, לא הייתה עת שלום בעולם, מצב בריאותו ככה ככה. הכל נכון. לא היה לי מכל זה כלום. אבל היה לי אידיאל. אני ישבתי בצינוק על הערכים שלי. הייתה משמעות
לישיבה שלי בצינוק. וכשאתה נמצא במצוקה, אם יש לך אידיאל בחיים שקשור במצוקה הזאת, האידיאל הזה מפרנס מילוי כל כך משמעותי בחיים שלך, שכל החסרונות האחרים לא מקרינים על החבילה הרגשית בכלל. מדויק. וזה בשונה מהשלווה שתלויה בגורמים חומריים חיצוניים, זה מנוחה. רק אתה יכול למלא. זה תלוי רק בך, האידיאלים שלך, הערכים שלך, המשמעות שאתה מעניק לחיים שאתה חי. חוץ ממך, אף אחד לא יכול לעשות את זה. ולכן, אם אתה רוצה להגיע למצב של מנוחה, אתה צריך לרצות למלא צרכים שרק אתה יכול למלא. וחסד עשה הקדוש ברוך הוא, שכל הדברים הללו תלויים רק באדם, ולא בידי שמיים. כלומר, כל הצרכים החומריים, אתה משתדל להשיג אותם, אבל הם לא תלויים בך. יש דבר אחד שרק הוא תלוי בך. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מהי היראת שמיים? העולם הערכי, הרוחני של האדם, ושם חוץ ממך אף אחד לא עושה כלום. זה האידיאל של שרנסקי. נכון. וזוהי המנוחה. כן. שנתן שרנסקי היה בצינוק, כאסיר ציון, הוא סבל סבל חומרי. סביר להניח. מה החזיק אותו? מה נתן לו להרגיש שיש לו את הכוח להתמודד עם זה? האמונה על היום שאחרי. מה זה האמונה? הערכים שבשבילם הוא משלם את המחיר? כן. אומר הסבא מנוברדוק, שלא ירצה מה שהוא רוצה, זה לא שתהרוג את הרצון. תכוון את הרצון שלך מהעולם החומרי לעולם הערכי. כי העולם הערכי ייצר בך חסרונות, אבל חוץ ממך אף אחד לא יכול למלא אותם, ולכן אתה תהיה במנוחה בגלל שיש לך ערכיות בחיים. בלי ערכיות בחיים אי אפשר להגיע למנוחה. אפשר תיאורטית להגיע לשלווה, אבל מעשית גם זה לא, נכון. בגלל כל הרשימה שהבאנו. נכון. להבדיל, זה כמו ניצולי השואה שהחליטו שלא משנה מה, משם הם יוצאים ומקימים בית ומשפחה, עולים לארץ. אז הם יצאו משמעות. נכון. והמשמעות הזאת נתנה להם כוח. עכשיו אני רוצה לעשות איתך את הסיבוב לצד השני. בתפילה בשבת. שבת, שבת שלווה. והנפש. שבת מנוחה. שבת מנוחה, כן. לא אומרים שבת שלווה. לא אומרים שבת מנוחה. יפה, למה באמת? כי נחים בשבת. כן. כן, אבל אנחנו לא מדברים על מנוחה חומרית. אז על איזה מנוחה אנחנו מדברים? מנוחת הנפש. אתה אחד, ושמך אחד. ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. זאת אומרת, אתה אחד, שמך אחד ריבונו של עולם, ואין בעולם עם כמו עמך ישראל, שהוא אחד בארץ. תפארת גדולה, ועטרת ישועה, נכון? תקרא. למה תפארת גדולה ועטרת ישועה יש לעם ישראל שהוא אחד בארץ? במה הוא מיוחד? יום מנוחה וקדושה לעמך נתת. אברהם יגל, יצחק ירנן, יעקב ובניו ינוחו בו. עכשיו תקרא. מנוחת אהבה ונדבה. מנוחת אמת ואמונה. מנוחת שלום ושלווה והשקט בבטח. מנוחה שלמה שאתה רוצה בה. ואם יכירו בניך וידעו כי מאיתך היא מנוחתם, על מנוחתם יקדישו את שמך. כדי שנתן שרנסקי יקדיש את שמו יתברך, יהיה מוכן למסור את נפשו, הוא צריך להאמין שמאיתך היא מנוחתם. שהערכים שאני מאמין בהם באים מאיתו. וכיוון שהם באים מאיתו, ואני יכול למלא את החסכונות הערכיים שלי, אני יכול לזכות למנוחה. לכן השבת היא מנוחה. כי השבת היא לא יום של מנוחה פיזית בלבד. היא יום של ערכיות. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, בריאת העולם, עדות על בריאת העולם, זיכרון תכלית הבריאה. אנחנו עוסקים במשהו רוחני. יש לך משהו רוחני בחיים? תהיה לך מנוחה. זה מדהים. כי מה שאתה אומר, אני באמת יכול להרגיש בתור
שומר שבת של השנים האחרונות, כן. על ההבדל הגדול בין שבת בים לשבת של, של היום, בסדר? כן. שבשבת בים אתה באמת בסוג אשליה של שלווה. כן, הכל בסדר, עכשיו זה, הנה. יש שלווה, חיסרון כן. מתמלא. כן, כן. הקפריניה פה, אז זה שם, הכל בסדר, כביכול. עוברות כמה דקות, אתה יוצא משם, והכל עף עליך בחזרה. בשבת, איפה אתה מבין את זה? כשאתה יוצא מהשבת, משהו קורה, כאילו לקחו לך את המנוחה הזאת. נכון. שהייתה בשבת. נכון. באמת בשבת יש ניתוק מוחלט מהמקום הזה שמחפש את החומר שהוא מתאר אותו. מכל המרכיבים שתורמים לשלווה האנושית. נכון. ודורשים ממך מנוחה. נכון. זאת אומרת, אתה גם לא ממלא את החסרונות, יש לך לשלם חשבון חשמל, אתה רוצה לפתוח את החנות, אתה עוצר, אתה לא ממלא את החיסרון החומרי, אז זה מנוחה, זה ההפך הגמור. נכון. זו מנוחה. כשאתה מוכן להכניס לחיים שלך ערכים שבשבילם ובעבורם ובעתיים אתה מוותר על המילואים החומריים שלך, אתה איש של מנוחה. זו שלילת השלווה וחיוב המנוחה שהסבא מנוברדוק מדבר עליה. אז בעצם אנחנו שואפים לחיים שהם כולם שבת. מזמור שיר ליום השבת. ליום השבת. מזמור שיר לעתיד לבוא, ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. נכון. עכשיו נחזור לענייננו. כיוון שאנחנו חיים בעולם הזה, וכיוון שהשלווה תלויה במילוי החסרונות, וכיוון שהחסרונות לא תלויים בידינו, נגזר עלינו להיות נדים נעים ונדים בארץ. אבל אני רוצה להראות לך עוד נקודה. מכל התאוות והרצונות שיש לאדם, וצריך לדעת שבכל אדם יש את כל מנעד הרצונות, אבל אצל כל אחד יש את התאווה שמאפיינת אותו. כן. אצל אחד זה כבוד, אצל אחד... מה התאווה שמאפיינת את כולם? הרצון הזה למלא, לא? זה נכון, אבל אני מדבר על סוג של רצון. רצון למשהו אחד שמחבר את כל האנושות יחד. כסף. כן? כסף. כולם אוהבים כסף. אני מכיר אנשים שלא תאווים לכסף. מה זה? הם לא תאווים לכסף כי הם לא מאמינים שיכולים לעשות אותו. מעניין מה שאתה אומר. אני אגיד לך למה אני אומר את זה, אני לא מכיר אותם. רבי נחמן כותב, עליו השלום, בליקוטי מוהר"ן, שתאוות הממון היא התאווה הכי גדולה. היא עבודה זרה. היא מביאה חאון אף בעולם. למה? למה? רשמתי לך פה מה שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין. הוא כותב, יש ספר מחשבות חרוץ, והוא כותב שם כך. דעיקר חמדות עולם הזה. הוא מדבר על המדרש שאומר שהקדוש ברוך הוא הראה למשה בפרשת כתיסה, שהוא מדבר איתו על מחצית השקל, כתוב, הוא נתקשה משה, מה זה? הראה לו מטבע של אש. כן. אומר רבי צדוק הכהן, מה זה מטבע של אש? אז הוא אומר, המטבע, זו האש הכי שורפת בעולם. המטבע. למה? דעיקר חמדות עולם הזה נכלל בתאוות ממון, שהוא תאווה כוללת. דעל ידי זה יוכל להשיג כל מיני פרטי התאווה שיש לכל אחד בפרט. הרי לכל אחד יש תאווה, הוא אומר, לדבר מיוחד. נכון. אז למה כולם רוצים כסף? כסף קונה הכל. כי כולם רוצים למלא כל אחד את התאווה הפרטית שלו, וכל אחד את התאווה הפרטית שלו צריך כסף כדי למלא. לכן תאוות הממון היא התאווה החזקה ביותר והמקיפה ביותר של האנושות. אתה מי לא רוצה כסף? מי שאין לו תאוות. אין דבר כזה שיש לו תאווה והוא לא רוצה כסף. כי אם יש לו תאווה הוא חייב כסף, כי עם כסף הוא יוכל למלא את התאווה. אז איך אדם יכול להתאבות למשהו ולזרוק את הכסף שאיתו יכול למלא את התאווה? מה, אבל שמענו סיפורים על צדיקים שהיו שנים בלי פרוטה בלילה כדי שלא בטעות ו... נו. כי לא היו להם תאוות שהם רצו למלא עם כסף. אלו הם אנשי המנוחה. אנשי המנוחה הם אנשים שאפילו התאווה הגדולה ביותר, ממון, לא עושה להם את זה. כי הרי אף אחד לא רוצה כסף בשביל כסף. תעלי בודד. כן. יש לך שטרות של דולרים מגועצים. מה אתה עושה איתם? אתה יכול לעשות מפרס. אין לך מה לעשות עם זה. כן. אנחנו רוצים כסף לא בגלל הכסף, אנחנו רוצים כסף כי איתו אפשר למלא את כל החסרונות. זה מה שהם, זה השלווה שלנו. יש לי כסף, אני רגוע, כי איתו אני יכול למלא את כל החסרונות.
אבל מי שקלט שהשיטה הזאת שקרנית, והוא עובר לצד של המנוחה וממלא את חייו, הוא לא שונא כסף, אבל הוא ממלא את חייו בערכיות, באידיאל, במשמעות, הצורך שלו בכסף פוחת, כי את המילואים האלה לא קונים עם כסף. כן. קונים עם הלב. המילואים האלה תלויים בך ולא באחרים. וזה מה שכותב רבי נחמן מברסלב. להמשיך השגחה שלמה מאת השם יתברך, אי אפשר אלא עד שישבר תאוות הממון. זאת אומרת, מי שלא שובר את תאוות הממון, לא זוכה להשגחה שלמה. אנחנו קוראים לזה שלמה, כן. מהקדוש ברוך הוא. למה? כי ההשגחה היא לפי מידתו של המושגח. ככל שהוא מרגיש יותר מושגח, יותר בוטח, כפי התעוררותם, לא כותב הרמח"ל, כך ימשך להם שפע. עכשיו, אם יש לו תאוות ממון, זאת אומרת שהוא מאמין שיש מישהו שיכול למלא את הצרכים שלו. הכסף. אז כתאוותו לכסף, ההשגחה פוחתת. אתה מסודר, יש מישהו שדואג לך. יש פה אנשים שאף אחד לא דואג להם, אני צריך לדאוג להם. וואו. אבל אתה מסודר הרי, נכון? אז לא צריך לדאוג לך. כן, אבל איך שוברים תאוות ממון? איך שוברים? הרי אני רוצה כסף, אני אומר לך, איך אני שוברים? ושבירתה הוא על ידי צדקה. צדקה זה האנטיתזה לתאוות הממון. כשאתה נותן צדקה, אתה לוקח את הדבר שאתה הכי בוטח בו, ומקריב אותו ונותן אותו לאחרים. וזה קשה מאוד. מאוד. מאוד קשה. נכון. ועל ידו מקררים חמימות אהבת הממון. בחינת מסע ומתן באמונה, ששמח בחלקו ונועץ להעשיר, בחינת התגלות משיח. וכל זמן שיש עבודה זרה זאת של ממון בעולם, חרון אף בעולם. למה יש חרון אף בעולם? כי אם כולם רוצים כסף ואין כסף לכולם, תהיה מלחמה בסוף. מדהים. זאת אומרת, שאם אנחנו מדברים על מידת המנוחה, מידת המנוחה היא מידתו של האדם שהאמת תופסת מקום מרכזי בחיים שלו, לא רק בראש, גם בסדרי העדיפויות שלו. זאת אומרת, שאתה רואה אדם שנותן הרבה צדקה, אתה, זה עדות לזה שהוא קרוב מאוד למידת המנוחה. זה עדות לכך שהוא משבר בתאוות הממון. יכול להיות שהוא כבר שבר אותה, ואם הוא שבר אותה הוא כבר נמצא במנוחה, ויכול להיות שהוא עוד לא שבר אותה, כן. והוא מתקשה, אבל הוא מתגבר ונותן כדי להגיע למנוחה. אבל הכוס שלו מתמלאת במנוחה. אם תראה בן אדם, לא שהוא נותן צדקה, שאי אפשר לקנות אותו עם כסף. או. בשום אופן, זה אדם שיש לו מנוחה. אני רוצה לתת לך עוד נקודה אחת ברשותך. אם אנחנו אנשים מכווני מטרה, אם יש לנו יעד בחיים להגיע אליו, כן. זאת אומרת, אם אני אמור להגיע לניו יורק, אסור לעשות טעויות. אני צריך לעלות על המטוס הנכון, בזמן הנכון, בשער הנכון. אני לא יכול לשחק. נכון. יש לי מטרה, וככל שהיא יותר חשובה, הטעויות שאני עושה יותר מסוכנות. על מי אנחנו מדברים בתוכניות האלה? אנחנו מדברים על אדם שרוצה להגיע לשלימות. זאת אומרת, יש לו יעד, הוא רוצה להגיע לאיזה מקום. כדי להגיע לאיזה מקום הוא צריך אמת. הוא צריך זריזות, הוא צריך תחריצות. הוא צריך לכבד כל אדם, וזה כבר למדנו. למה הוא זקוק למנוחה? שאלנו בתחילת התוכנית, איך המנוחה קשורה לאדם שרוצה להגיע לשלמות? בניתוח הנתונים. כשאדם טועה בפרשנות המציאות, הוא יכול לעשות טעויות נוראות. ואדם שאין לו מנוחת הנפש, והוא בהול ואינו רגוע, הוא עושה טעויות. כשאנשים נוהגים בלחץ, הם עושים טעויות. כשאנשים מבצעים פעולות בלחץ, הם עושים טעויות. כשאנשים מנתחים את המציאות בלחץ, הם עושים טעויות. יישוב הדעת. יישוב הדעת הוא תנאי הכרחי, כי הוא מאפשר לאדם לשקול נכון כל פרט ופרט שבמציאות, ולדעת האם כך נכון לנהוג, האם לא כך. כלומר, להוריד את האמת לחיי המעשה. להתאים את המציאות לאמת שאיתה התחלנו, אדם זקוק למנוחת הנפש כדי לבדוק נכון מה האמת אומרת לעשות במקרה כזה. נכון. ומי שיש לו תאוות ממון ששולטת עליו, הוא אדם משוחד. ומי שהוא משוחד, לעולם לא ישקול נכון את המציאות ביחס לתורה.
לכן רבי ישראל מסלנט מלמד אותנו שמנוחת הנפש היא תנאי הכרחי כדי להגיע לשלמות, כי אם לא תהיה מנוחת הנפש עם כל הרצון הטוב, עם כל מה שלמדנו עד היום, אנחנו עושה כל כך הרבה טעויות בשיקול הדעת ובקבלת ההחלטות שלנו, שהסיכוי שנגיע לשלמות הוא קטן מאוד. אני אתן לך דוגמה. כן. רבי שלמה קלוגר, עליו השלום, היה מגאוני עולם, חריף מאוד. היה איזה איש עשיר שגר אצלו בעיירה, שכל פורים היה נותן לו משלוח מנות עם מעטפה, קצת כסף לרב, שיהיה לרב. אף פוסק הלכות, לא משלמים לו פסיקת הלכות, אז רב צריך להתקיים, אז בפורים, בחגים נותנים. פורים אחד, הוא הגיע אצלו, נתן לו מעטפה שמנה, מאשר שמנה לחמו. הרב מסתכל במעטפה, רואה, יש המון כסף. למה לא נתן כמו כל שנה? סגר את המעטפה, קרא לאחד אנשי הבית, אמר לו, זה מה שהוא נותן כל שנה, שים פה את זה, כל זה תחזר לו. לא הרב, למה? לא תחזר לו. תחזר לו. עברו כמה ימים, והעשיר הזה היה סוכן משקעות, מייבא משקעות. הגיע לרב שלמה קלוגר עם משקה חדש, ואמר לו, אני רוצה הכשר על זה. רוצה על זה הכשר? טוב, בסדר גמור. אמר לו, תן לי כמה ימים לבדוק. התקשר לכמה מקומות, לא התקשר, שלח מכתמים, כמה מקומות. והתברר שיש בעיה במשקה הזה. אז הוא אמר, אסר אותו. בא אליו העשיר, אומר לו, למה הרב אסר? רב פלוני, הוא התיר. הוא אמר שבסדר. אמר לו, תן לי לבדוק את זה. שלח מכתב לרב פלוני ואמר לו, איך אתה אמרת שכך וכך, יש בעיה כזאת וכזאת? קיבל מכתב בחזרה, אמר לו, הרב ההוא של העיר השנייה, אומר, קודם כל, תודה שתיקנת אותי. אבל מה, יש לרב רוח הקודש? איך הרב ידע שהמשקה הזה לא בסדר? אז הוא אומר, תראה, אם בן אדם נתן לי יותר כסף בפורים, וכמה ימים אחר כך בא לבקש הכשר, אם המשקה הזה היה תקין לחלוטין, הוא לא היה נותן לי יותר כסף. אם הוא נתן לי יותר כסף, זה כי יכול להיות שיש בעיה, ועם הכסף הוא רצה לסגור לי את העיניים. לכן החזרתי לו את הכסף, והעיניים לא נסגרו. וואו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, משיקו. אתה יודע מה רב שלמה קלוגר אמר? שאדם במדרגה שלו, בגאונות עצומה, בחריפות, ביראת השם, אם הוא לא היה מחזיר את הכסף, הוא היה נופל. הוא היה מכשיר את זה. כן. הוא היה טועה בשיקול הדעת. בגלל מה? בגלל תאוות הממון. זאת אומרת, אם אתה רוצה להשתחרר מטעויות, ולא לטעול בשיקול הדעת שהוא הכלי הכי חשוב בארגז הכלים של זה שמבקש למות, לפרש נכון את המציאות. כמו נקח זה לחיים שלנו. לפעמים יש מריבה בבית. לפעמים יש מריבה עם הילדים. לפעמים אתה כועס על הילדים. אנחנו עושים טעויות. אנחנו עושים טעויות באיך אנחנו מגיבים, באיך אנחנו מפרשים את מה שהאדם הזה עשה. ואנחנו מגיבים. מי שיש לו שיקול דעת, מתינות, יש לו היכולת לשקול את המציאות לאור התורה בצורה הרבה יותר מדויקת. הוא לא חף מטעויות, אבל הטעויות שיעשו יהיו הרבה יותר פחותות במניינם ובבניינם. לכן אומר רבי ישראל מסלנט, המנוחה, מידה חשובה, ואני כל הזמן מספר לך, אבל אני אומר את זה בכנות. אני למדתי לראות, לא למדתי, ראיתי מנוחת הנפש בשני מקומות. אצל מוריי ורבותיי, אצל אבי מורי. שלמד ממוריי ורבותיי גם כן. שיקול דעת, מתינות, מחשבה, לפעמים זה מקומם אותך, תזרום. נגיד, אני אתן לך דוגמה, אנחנו יושבים בשבת, בתור ילדים, היינו שרים זמירות שבת. אבא שלי מתון מתון, שר לאט, אבל אנחנו היינו מזרזים, מזרזים. כן, כן. לאט, לאט, לא אבא. כן. אבא, זה לא בקצב. זה קרה לי השבת אצלו. כן. אז הוא אומר, מי שמרגיל עצמו למתינות, הרווח יותר גדול מההפסד. שווה לך, אהרון, להפסיד עוד שתי דקות על זמירות שבת ולרכוש מידת המתינות. אנשים שיש בהם מתינות, מנוחה, הם אנשים ששוקלים את המציאות בצורה הרבה יותר מדויקת, ולכן כשאדם הולך לתלמיד חכם להתייעץ, זה לא רק סגולה.
תלמיד חכם בסדר גודל, אני לא מדבר עליו. כן. תלמיד חכם אמיתי, זה אדם שיש בו שיקול דעת. כי התאווה הכי גדולה מכל התאוות שרבי נחמן ורבי צדוק הכהן מדברים עליה, לא קיימת אצלו. למה? כי הוא זכה משלווה להגיע למנוחה. ומי שיש לו מנוחה מעיד על עצמו שהחיים שלו מתמלאים ממילוי רוחני וערכי, והם לא זקוקים למילואים החומריים, ומי שלא זקוק למילואים החומריים לא זקוק לכסף, ואם הוא לא זקוק לכסף, והוא מקבל קצת יותר בפורים, הוא מחזיר אותו כי הוא יודע שהולכים לשים אותו פה על משהו. עכשיו תקרא את מה שכותב רבי ישראל מסלנט על מנוחה. מנוחה? מנוחה. מנוחת הנפש לא להיות מבוהל. יש לעשות כל דבר ברוגע. למה? למה לא להיות מבוהל? למה לעשות כל דבר ברוגע? בגלל שיקול הדעת. אבל איך אני אעשה כל דבר ברוגע? הרי יש לי כל כך הרבה חסרונות והם לא תלויים בי. תלמד מהסבא מנוברדוק איך לעבור משלווה למנוחה. ואיך עוברים משלווה למנוחה? על ידי מידת הביטחון ועל ידי הכנסת ערכים, ערכיות, רוחניות לחיים שלך. ואז תאוות הממון לא תעבוד עליך. ואז ממילא לא תרצה את הממון כדי למלא חסרונות חומריים. ומאיכן יגיע העונג שלך? מהמטרה שאליה אתה שואף להגיע. מנוחה. מה ההבדל בין זה לבין תורות רוחניות כאלו מזרח הרחוק וכל מיני כאלה שמתפשטים מהגשמיות? ההתחלה והסוף. תסביר. בכל מוסך יש כלים. גם במוסך של... וגם במוסך של... כן. יש כלים, יש קומפרסור אצל כולם. נכון. אז מה ההבדל? אם במוסך הזה יש קומפרסור, במוסך הזה יש קומפרסור, אז מה ההבדל? אם יש נציג, אם לוקחת אותו מהבית ומחזירים... ובאיזה מכונית יוצאת. אה, מעניין, כן. אם אנחנו מדברים על י"ג עמידות, המטרה היא שלמות. וההתחלה היא אמת. נכון. אנחנו לא מדברים על טכניקת חיים. יש לנו אמת אלוהית שאין לאף אחד, לא במזרח ולא במערב. אחרי שיש לנו את האמת הזאת, אנחנו שואלים איך להגיע אליה. יש לנו דרך להגיע. יכול להיות שמערכות הכלים שיהיו לך בארגז כדי להגיע אל אותה שלמות נצחית ואמיתית שאין בדתות אחרות, יש כלים שיכול להיות שיש גם מוסכים אחרים. כן. אבל ההתחלה והסוף הן. המכונית שנכנסת, המכונית שיוצאת, מכוניות שונות לגמרי. אז אם במכוניות הסכינן הם נותנים גז בניוטרל, זה מה שאתה אומר. הם נותנים לאדם את היכולת לשרוד את העולם הזה בלי הסבל שהרצון בשלווה גורם. אבל זה הכול. סוג של הרדמה. לא הולך משום מקום ולא מגיע לשום מקום. ואם תגיד לי, זה מתנשא. אתה חושב שכל האמת נמצאת רק אצלכם? התשובה היא כן. למה בצורה כזאת חדה? כי זאת האמת. כן. באמת האמת נמצאת רק אצלנו. אני פעם עניתי לחבר כזה ששאל אותי את השאלה הזו, ואמרתי לו, הגורו הזה שלמדת אצלו, איפה הוא גר? מה יש שם? איזה רכבים יש בחנייה? מה קורה מסביב? כמה עובדים עובדות יש לו? שלא לומר עבדים ושפחות. תבדוק את זה. כי אם הוא כל כך התפשט מהחומר, אז למה כולו מלא בחומר? כן. זה לא, זה בשביל לקדש אותו. כן. אתה צודק לגמרי. בכל מקרה, המנוחה היא השלב הבא שבו עסקנו, אחרי האמת, הזריזות, החריצות, הכבוד והמנוחה. בעזרת השם, בפרק הבא, נטפס לקומה נוספת. מדהים. תודה רבה, מושיקו. תודה רבה, רבה. מקווה שיהיה לתועלת לשנינו, לפחות לי. באמת. תודה רבה גם לכם, צופים יקרים, שהייתם איתנו בעוד תוכנית של אחד על אחד. אנחנו מאוד מקווים שנהניתם ושהדברים היו לתועלת. נשמח מאוד להיפגש שוב בתוכניות הבאות. כל טוב לכם.